מרצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אוי שיעלה לפניך אוי כאילו קיבלנו כל הכוונות הראויות לחבל בזה אוי ותתקן נא בטוב גמור את כל אשר פגמנו אוי מפרט בבחינות המתייחסות למצוות ספירה הזו אוי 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 מבחינת המוחים בגבורת חמת חגתם בגבורת חמת חגתם בגבורת רזים בגבורות אוי מבחינת המיזון במיזון ובגבורה אוי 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 ותתקן הכל בטוב גבור אבל מלא יצרו וכולם ותקנו לעובדך באמת ולמעם שלם אוי ונשמיע משום כשבתם שבתרה של מענה וזה מודרם שבתרה משבתרה ולמדרם באמת